טוב, אז לפני כמה שבועות פנתה אליי אישה מקסימה. היא רצתה לארגן יום הולדת 70 לאימא שלה, אבל נמאס לה עוד פעם מסעדה, כולם יושבים מול המסכים, בקושי מתקשרים. היא חיפשה משהו אחר, חוויה שמתאימה לכולם. הם היו 9 אנשים, ילד בן 5, מתבגרים, זוג עם תינוק שרק נולד, בת והסבתא. הם חיפשו משהו שכולם יעשו ביחד, ולא כל אחד עם עצמו. חוויה אמיתית, בלי מסכים. אז הם הגיעו אליי לסדנת שוקולד. הם לא ידעו בדיוק למה לצפות, אבל לאט לאט משהו נפתח. הילד הרבב, הסבתא יצקה, המתבגרים זרמו לגמרי, בלי מסכים. זה לא היה רועש, אבל זה היה מלא צחוק, מגע. בסוף הם כמובן יצאו רק עם קופסאות מלאות שוקולד ועם חוויה. מה שהכי ריגש אותי זה שרגע לפני שהם יצאו, הסבתא באה ונתנה לי כזה חיבוק חזק שאמר לי הכל. אז אם אתם מחפשים איך לחגוג, בואו אליי לסטודיו בצופית.